מה קורה חברים? היום בסרטון אני הולך להסביר לכם כיצד לפצל קובץ PDF. ומה זה אומר לפצל קובץ PDF? נניח ויש לכם קובץ PDF שמכיל 20, 30 או 50 עמודים, ובא לכם לקחת מתוכו רק את עמודים מספר 5, 10, 15 ו-20 למשל. אז בסרטון הזה אני אסביר כיצד לשמור עמודים מסוימים מקובץ PDF מסוים, ולשמור אותם בעצם בקובץ PDF נפרד. אז בואו נעבור למחשב. רוצים עוד סרטונים כאלה? תנו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אז קודם כל צריך להיכנס למפצל קבצי ה-PDF שנמצא באתר I Love PDF, אתר מאוד פופולרי, ואם אתם חוששים לפרטיות שלכם, אז רק שתדעו שהוא מבטיח למחוק את הקבצים שלכם לאחר שעתיים באופן אוטומטי, אם לא אתם יכולים למחוק אותם בעצמכם, וגם הוא משתמש בתקן ה-SSL שדואג בעצם שהמידע שעובר ביניכם לבין האתר ולהפך עובר בצורה מאובטחת. עם זאת, אני לא ממליץ לעלות לאתר הזה או כל אתר אחר קבצי PDF או מסמכים המכילים מידע אישי ורגיש. עכשיו אפשר להמשיך. אז בואו נלחץ על Select PDF File, ואני הולך לבחור קובץ PDF שמכיל הרבה עמודים. בואו נראה איפה יש לי אחד כזה. אז במרכז החלון אתם רואים את קובץ ה-PDF שלי, קובץ בין 12 עמודים, ובצד ימין יש לנו את התפריט, ותחת האפשרות Split יש לנו שתי אפשרויות, Split by Range ו-Extract Pages. באמצעות האפשרות Split by Range תוכלו לבחור מספר עמודים מתוך קובץ ה-PDF שהעליתם ולשמור את כולם בקובץ PDF נפרד. כלומר אתם מזינים מטווח העמודים שאתם רוצים לשמור, למשל מעמוד 4 עד 6, והאתר בעצם יוצר קובץ PDF נפרד ושומר את שני העמודים האלה בתוכו. באמצעות האפשרות השנייה, Extract Pages, תוכלו לפצל את קובץ ה-PDF לכמה עמודים ולשמור כל עמוד בקובץ PDF נפרד. לדוגמה, אם העליתם קובץ PDF בין 4 עמודים, אז באמצעות Extract Pages תוכלו לשמור כל עמוד בקובץ PDF נפרד, ולאחר מכן תוכלו להוריד את זה בתור קובץ מקובץ, קובץ זיפ. אז בואו נמשיך, בואו נתחיל עם האפשרות Split by Range. אני לוחץ על Split by Range. מסמן את האפשרות Custom Ranges. ברנג' אני מזין מאיזה עמוד עד איזה עמוד אני רוצה לשמור בקובץ PDF נפרד. אז כמו שאתם רואים יש לי כאן 12 עמודים, אני מעוניין לשמור מעמוד 2 עד עמוד 5. אז כמו שאתם רואים גם השינוי קורה בזמן אמת על המסך, שימו לב במרכז המסך אני יכול לראות את העמודים שנשמרים בקובץ PDF נפרד מעמוד 2 עד 5, ולאחר מכן אני לוחץ על Split PDF. נמתין מספר שניות, ולאחר מכן נלחץ על Download Split PDF כדי להוריד את קובץ ה-PDF החדש למחשב. בעצם קובץ ה-PDF הזה מכיל את כל העמודים ששמרתי. Test Split.PDF, Save. מצוין. אז כמו שאתם רואים יש לי כאן קובץ PDF חדש, קובץ בין 4 עמודים, והעמודים שנשמרו בקובץ ה-PDF הזה אלה אותם עמודים שביקשתי לשמור. אז כמו שאתם רואים זה נשמר באיכות טובה, האיכות של התמונות ושל הטקסט לא ירדה, כל נשאר זהה רק עם העמודים שביקשתי. מצוין, בואו נעבור לאפשרות הבאה, Extract Pages. אז כמו שאתם רואים במרכז המסך אני יכול לראות את כל ה-12 עמודים שנמצאים בתוך קובץ ה-PDF שהעליתי, וכולם מסומנים ב-V. זה אומר שברגע שאני לחץ על Split PDF אני בעצם אשמור כל עמוד כזה בקובץ PDF נפרד. אם אתם רוצים לעשות את זה תעשו, אם לא אתם יכולים פשוט להוריד עמודים או להוסיף עמודים. עמודים בואו נשמור את כל ה-12. אז סימנתי את כל ה-12 ולאחר מכן אני לוחץ על Split PDF. שימו לב שכאן ב-Pages to Extract רשום 1 עד 12, כלומר עמודים מ-1 עד 12 זה הדווח, אני יכול לרשום גם ככה. קח לי את עמודים 1, פסיק 5, פסיק 6, פסיק 9. אבל אני אמרתי שאני רוצה את כל העמודים, אז 1 עד 12, כל עמוד יישמר בקובץ PDF נפרד, ולאחר מכן אני לוחץ על Split PDF. נמתין, נלחץ על Download Split PDF, וזה נקרא טסט 12. אתם רואים עכשיו מדובר על קובץ מקובץ, קובץ זיפ. בואו נלחץ על Save, נשמור את זה, ובשולחן העבודה הופיע לי קובץ חדש בשם טסט 12.zip, שבתוך הקובץ הזה נמצאים כל קבצי ה-PDF ששמרתי. בואו נעשה Extract או חילוץ. מצוין, נפתח את התיקייה. ותראו איזה יופי, כל 12 הקבצים נמצאים כאן, כאשר כל עמוד שמור בקובץ PDF נפרד. בואו למשל נפתח את סמפל PDF דאונלוד 1. כמו שאתם רואים יש לי כאן רק עמוד 1, וזה בעצם עמוד מספר 1 מקובץ ה-PDF שהעליתי לאתר. בואו נפתח את סמפל PDF 2,
ואתם יכולים לראות את עמוד מספר 2. כל 12 עמודים ששמרתי נמצאים כאן, כאשר כל עמוד נשמר בקובץ PDF נפרד. אז זהו חברים, עד כאן הפעם, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. אם כן, תרשמו לי תגובה בתיאור של הסרטון, וגם אם לא, אתם מוזמנים לרשום תגובה. אל תשכחו לתת לייק ולרשם לערוץ. אז תודה רבה לכולכם, אוהב אתכם, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.